ביום ראשון, לפני ערב חג סוכות, קיבלנו טלפון לאגף משאבי אנוש, ובו הודיעו לנו שרחל איננה עוד איתנו. הידיעה הזאת תפסה לנו בהלם מוחלט. לא היה ברור לא הנסיבות, לא התנאים, לא מתי זה קרה בדיוק. לקח לנו עוד כמה שעות לברר ולוודא שאכן הידיעה הזאת מהימנה, ובשעות הערב הודענו לכלל העובדים. כולנו כאן מאוד מתקשים לחשוב בכלל רחל במונחים של מישהו שאיננו איתנו עוד. רחל הייתה בחורה, אישה, מלאת חיות, מלאת אנרגיה, והמחשבה שהיא לא בין החיים היא מחשבה בלתי נתפסת ללא קשר לנסיבות מותה. אישה שחיה כאן ביד ושם לא רק כדי לעשות את העבודה המקצועית ולא רק מתוך מחויבות עצומה לנושא השואה ולזיכרון השואה, אלא גם מתוך מחויבות מאוד מאוד גדולה לחברי העובדים, אבל גם לכל מי שהיה לו מצוקה כלשהי. רחל הייתה רדאר של מצוקות, והיכולות הנדירות שלה לתרגם הבנה של כאב וצער של מישהו לפעולה, ולנסות לסייע באמת בכל דרך, ולא רק בעצמה, אלא גם לגייס את כל הארגון, כדי לטפל באמת באנשים אנשים שנזקקו לעזרתה, שם מצאת את רחל. כאילו, איפה שהיה כאב של מישהו, שם רחל התייצבה. אבל התייצבה במלוא הכוח, והיה לו כוחות. רחל תמיד הייתה מאוד סוערת, ותמיד היא הייתה מאוד נלהבת על מטרות ומשימות שהיא לקחה לעצמה, מלטפל בעובד חולה ועד לטפל בחתולים. ואני חושבת שאת הכוח הזה היא גם הקרינה החוצה. ואם אתה שואל אותי אם בחודשים האחרונים הייתה איזו תחושה שהיא במצוקה במיוחדת, התשובה היא לא. אז קודם כל זה כאב מאוד מאוד גדול. אני יכולה לומר לך שאנחנו כארגון, מה שעשינו זה יצאנו לעובדים מסגרות שיח, מיד משובם לעבודה מחופשת הסוכות, וקיימנו כאן כמה וכמה מסגרות שיח שבהם עובדים עם איש מקצוע ישבו, שוחחו על רחל, בכו, צחקו, סיפרו, וניסו לחשוב ביחד מה אפשר, איך אפשר לשמור את זכרה גם לעתיד. אבל אני יכולה לומר שרבים הגיעו לשיחות האלה מתוך תחושה שיש לנו כאן צורך לא רק לנחם את משפחתה, אלא גם לתמוך אחד בשני. הדבר העיקרי שאנחנו עסוקים בו זה בשאלה של איך אנחנו, כל אחד מאיתנו כיחיד, ואיך כולנו כקבוצה וכארגון, מתמודדים עם ההלם של הפרידה ממנה, עם הכאב של הפרידה ממנה. מנסים לעמוד לצד המשפחה ולראות איך אפשר לסייע למשפחה בשעות הקשות האלה. אנחנו נמצאים בקשר עם המשפחה כמובן, ואנחנו נדאג לסייע להם ככל שנוכל. גם אנחנו, עובדים רבים כאן פנו ושאלו איך הם יכולים להתגייס ולעזור, ואנחנו כמובן גם כהנהלה וגם כעובדים, גם ארגון העובדים, בשיתוף פעולה אנחנו יחד נראה איך אפשר לסייע לבני המשפחה ככל שארגון יכול לעזור. ואם יש שני מושגים שלא הולכים יחד, זה רחל ומוות, זה לא מושגים שקל לתפוס אותם. עכשיו, זה לא שרחל, כמו שאתה אמרת, היו לה חיים קלים, לא היו לה חיים קלים, אבל תמיד היא הייתה אדם מאוד אופטימי ומאוד נמרץ ומאוד מאוד מכוון, והיו לה מלא תוכניות בכל תחום ובכל עניין. וזה באמת הלם גדול, זה בן אדם שהחיסרון שלו מורגש על ידי רבים רבים מאוד. ואני מוכרחה להגיד שגם רחל הייתה אישה מאוד חזקה, היא לא שידרה אישה חלשה, אף פעם לא. ולכן אני אומרת לך שהפרידה ממנה היא מאוד מאוד מפתיעה, אבל וגם מאוד מאוד כואבת,